לכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל, אשר אושרה בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי. בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. בה חי חיי קוממיות ממלכתית. בה יחר נושאי תרבות לאומיים וכלל אנושיים. והוריש לעולם כולו את ספר הדברים הנצחי. מאחר דוגלה העם לעמדו, בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות סידוריו. ולא חבל כולה ומצווה, רצות לעשות ותגש לתוכה את חיירותו המדינית. מתוך ספר היסטורית ומתורה ציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.